זוכרים שפעם, כשהייתם ילדים, חלמתם שתהיה לכם משכורת גבוהה ומשרד ענק, כי חשבתם שזה מה שיעשה אתכם עשירים? ואז התבגרתם וגיליתם שבעולם האמיתי, החדר המשרדי נראה יותר כמו שקובית צפופה, ושהמשכורת הגבוהה חסרים לה כמה אפסים. מאכזב, אני יודע. אבל עכשיו, אחרי שעברו כמה שנים, אתם מרוויחים הרבה יותר ממה שהרווחתם בעבר. תודה לאל. והרבה אנשים משווים את המשכורת שלהם לאנשים אחרים, כאילו שזה המדד העיקרי לכמה שהם עשירים. אבל האם זו באמת השוואה נכונה? מה לגבי כמה אתם שווים, שזה סך הכל הנכסים שלכם מינוס סך הכל ההתחייבויות? ההכנסה שלכם אומנם מעידה על כמה אתם מרוויחים, אבל להסתכל על כמה שאתם שווים נותן לכם תמונת מצב של איפה אתם עומדים מבחינה כלכלית. בואו נדבר היום על ההבדל בין השניים ואיך להשתמש בכל אחד מהם. מי שעוד לא מכיר אותי, קוראים לי ניסן בנטורה. אני כלכלן במקצועי עם תואר שני, אני גם מחבר הספר כסף איך לנצח את המשחק, וממציא קורס ההשקעות המדריך לניצחון בשוק ההון. אני רק מזהיר אתכם, הקורס לא מתאים לכם, כי הוא לא נותן לכם דגים, הוא מלמד אתכם לדוג כדי שאתם תוכלו להחליט לבד איזה דגים אתם רוצים לתפוס, ואיך לגדר את עצמכם כדי שבמקרה ויהיה לכם יום די גרוע, שלא תישארו רעבים בלי דגים בכלל. לא רק זה, אלא אני גם יועץ לכלכלת המשפחה, שמלווה משפחות בתוכנית כושר כלכלי שאני המצאתי, שהמטרה שלה היא ללמד את המשפחות איך לשמור על הכסף שלהן, איך להגדיל את כמות הכסף שלהן, ואיך לגרום לעודפי הכסף שלהן להרוויח עבורן אפילו עוד יותר כסף. אני עושה את כל הדברים האלה כי אני מאמין שאם נשפר את המצב הכלכלי של כל אחד מאיתנו באופן פרטני, כולנו נחיה חיים עשירים, מלאים ומספקים יותר באופן קולקטיבי. אז מה זה אומר כמה אתם שווים? כמה שאתם שווים זו משוואה מתמטית, סך הכל הנכסים שלכם מינוס סך הכל ההתחייבויות. למשל, אם קניתם דירה ב1,000,000 שקלים עם הון עצמי של 250,000 ומשכנתה של 750,000, בהנחה לא ריאלית שאין לכם עוד אף נכס אחר, זה אז אומר שהשווי שלכם הוא רק 250,000. 1,000,000 שזה שווי הנכס שלכם, מינוס 750,000 שזו ההתחייבות שלכם. כדי לחשב כמה שאתם שווים, תכינו רשימה של כל הנכסים שלכם ותרשמו ליד כל פריט מה השווי שלו בשוק החופשי היום. דברים כמו דירה, קרן הפנסיה שלכם, קרן השתלמות, קופת גמל, חסכונות, רכבים וכדומה. השלב השני הוא, תכינו רשימה דומה עם כל ההתחייבויות שלכם. למשל, עסקאות בכרטיס אשראי, הלוואות סטודנט, הלוואות הרכב, משכנתה, מינוס בבנק, חוזה שכירות. דרך אגב, אם נותרו לכם 7 חודשי שכירות לשלם עליהם, גם זו התחייבות. אתם התחייבתם. נראה לי שהבנתם את העניין. הדבר השלישי שצריך לעשות כדי לחשב כמה אתם שווים, זה להפחית את כל הנכסים שלכם מינוס כל ההתחייבויות, ולקוות שהתשובה היא לא שלילית. כשאני עשיתי את התרגיל הזה לפני 20 שנה בערך, גיליתי שהשווי הנקי שלי הוא שלילי, כלומר שהיו לי יותר התחייבויות מאשר נכסים. גיליתי שגם אם הייתי הופך להיות הומלס שגר ברחוב, לא היה לי כלום. אפילו לא היה לי כסף לאכול, ועדיין הייתי חייב למישהו כסף. זו הרגשה לא נעימה. אם גם לגביכם זה נכון, אז מזל טוב, אתם מכוערים. כלכלית, לא פיזית. החדשות הטובות הן שעכשיו אתם יודעים איפה אתם נמצאים, ואתם יודעים לאיזה כיוון אתם צריכים ללכת. לפי נתוני הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, נכון לשנת 2020 לפחות, השווי הממוצע של כל הרכוש של כל בן אדם בישראל הוא 392,000 שקל. אז גם אם אתם חושבים שאתם לא עשירים או שקשה לכם כלכלית, איפה אתם עומדים ביחס לממוצע? יכול להיות שהמצב שלכם לא כזה גרוע? ועכשיו לנקודה שאולי חלק מכם זה נשמע להם מובן מאליו, אבל מה זה הכנסות? כמו שמים זורמים, גם הכסף הוא זורם לכיס שלכם והוא זורם מהכיס שלכם. הנכסים שלכם זה כל מה שמזרים לכם כסף לכיס שלכם. דברים כמו המשכורת שלכם או הכנסות מהשקעות. אבל בהכנסות יש משהו שנקרא הכנסה ברוטו והכנסה נטו.
ואני בטוח שלא חשבתם על זה כשאני שאלתי אתכם מה ההכנסות שלכם. הכנסה ברוטו זה מה שאתם מרוויחים לפני ההפרשות הפנסיוניות ולפני מיסים. ההכנסה נטו זה הכסף שנשאר לכם לחיות עליו אחרי ההפרשות הפנסיוניות ואחרי תשלום המיסים. למשל, אם המשכורת הממוצעת ברוטו היא בערך 13,000 שקל בחודש, ונניח שזה מה שאתם מרוויחים, אז אתם משלמים בערך 1,400 שקלים למס הכנסה, ועוד 700 שקלים הפרשות פנסיוניות, ונניח עוד 300 שקלים לקרן השתלמות. בדוגמה שאני נתתי, הברוטו הוא 13,000, אבל הנטו הוא 10,600. ועכשיו לנקודה הבאה של מה ההבדל בין כמה שאתם שווים לכמה אתם מרוויחים. ההכנסה שלכם היא הכלי הכי חזק שיש לכם כדי להגדיל את כמה אתם שווים, אבל אם אתם מבזבזים יותר ממה שאתם מרוויחים, השווי שלכם יקטן עם הזמן. זה הבסיס להכל. תחשבו על זה כמו עץ, אם אתם אוכלים את כל הזרעים, לא יישאר לכם מה לשתול. זו הסיבה שהדבר הראשון שאני עושה עם משפחות שאני מלווה בשיטת כושר כלכלי, זה לעזור להם להיות מאוזנים מבחינת ההכנסות וההוצאות שלהם. בואו ניקח לדוגמה את משה. משה הוא הייטקיסט שמרוויח 50,000 שקלים בחודש, אבל הוא מבזבז יותר מ-50,000 שקלים בחודש. ולכן יש לו הרבה מאוד חובות והלוואות. סך הכל השווי של משה הוא נגיד 100,000 שקלים. שרית לעומת זאת היא מורה בבית הספר שמרוויחה משכורת של 12,000 שקלים בחודש, אבל בניגוד למשה, שרית מחושבת בהוצאות שלה וגם יש לה חסכונות והשקעות. סך הכל השווי של שרית הוא 250,000 שקלים. מי מהם שווה יותר? משה ההייטקיסט או שרית המורה? אמנם משה מרוויח יותר משרית, אבל בגלל שהוא מבזבז יותר ממה שהוא מרוויח, שרית במצב כלכלי הרבה יותר טוב. היא משתמשת בהכנסה שלה כדי לצבור נכסים ולא חובות. אמנם נכון, משה מרוויח יותר משרית, אבל בגלל שהוא מבזבז יותר ממה שהוא מרוויח, שרית במצב כלכלי הרבה יותר טוב. היא משתמשת בהכנסות שלה כדי לצבור נכסים ולא חובות. אמנם ככל שההכנסה שלכם גדולה יותר, אתם תוכלו לשפר את רמת החיים שלכם, שאני מניח שזה מה שמשה מהדוגמה שלי עושה, אבל ההכנסות שלכם לבד, זה לא מה שיעשה אתכם עשירים. אפילו אם משה היה מרוויח 1,000,000 שקלים בחודש, זה לא היה עוזר לו אם הוא היה מבזבז 1,000,001. כן, מי שמרוויח יותר קל לו להתעשר, אבל זה לא מספיק. מה שיהפוך אתכם לעשירים זה לא כמה אתם מרוויחים כל חודש, אלא מה אתם עושים עם הכסף שאתם מרוויחים. אם על ידי חישוב זריז אפשר לראות שאפילו עם משכורת מינימום אפשר להפוך למיליונרים אם משקיעים רק 10% מהמשכורת נטו. בואו ניקח לדוגמה את דני. דני מרוויח שכר מינימום מהרגע שהוא השתחרר ועד לגיל פרישה, בגיל 67. הוא מרוויח 6,000 בחודש ברוטו. אני יודע, זה לא בדיוק שכר מינימום, זה מעוגל. בכל מקרה יוצא לו 5,600 נטו, והוא משקיע 10% מהמשכורת שלו נטו, 560 שקלים, הוא משקיע אותו במדד עולמי כלשהו, מחכה מדדים שעושה תשואה של בערך 10% לשנה. לפי 10% בשנה, בגיל פרישה של 67, יהיו לדני קרוב ל3 מיליון שקלים, בנוסף לחיסכון הפנסיוני שלו. הוא יהיה מיליונר. לא רע. לא רע, וכל זה שבמשך כל הקריירה שלו, דני לעולם לא התפתח בתפקיד, ומעולם לא קיבל תוספת שכר. דני אומנם מיליונר, אבל הייתי אומר שהוא גם די כישלון. ובכל זאת, דני הולך לפרוש עם יותר כסף מרוב אזרחי מדינת ישראל. וזו הסיבה שאני אומר שההכנסות שלכם הם הכלי הכי חזק שיש לכם להתעשר. כמה שאתם שווים, זאת רמת הכושר הכלכלי שלכם. אז בואו נדבר גם על זה, איך לשפר את רמת הכושר הכלכלי שלכם. פשוט מאוד, תפסיקו לזרוק את הכסף שלכם לפח. אני חזק בדוגמאות בפרק הזה, אז אני אמשיך עם אפרת, שהיא מאוד אוהבת לצאת עם חברות שלה כל סוף שבוע. אתם יודעים, מסעדות, בתי קפה, ברים וכדומה.
אפרת לא משתמשת בתקציב, והיא לא עושה חשבון על מה היא מוציאה כספים, והיא מרבה לקנות אוכל בחוץ. היא חיה מהיד לפה. יש לה חובות, אפרת לא חוסכת והיא לא משקיעה, ורמת הכושר הכלכלי שלה מאוד נמוכה. זוכרים שאמרתי שההכנסות שלכם זה הכלי הכי חזק שיש לכם לצבירת הון ולשיפור הכושר הכלכלי שלכם? אל תבזבזו את כל הכסף שלכם. תיתנו תפקיד לכל שקל שאתם מרוויחים על ידי שימוש בתקציב. ככה אתם תוכלו לבזבז יותר על הדברים שחשובים לכם, ופחות על הדברים שלא חשובים לכם. אולי יש לכם מנוי לחדר כושר שלא השתמשתם בו כבר חודשים. זו הזדמנות לבטל את המנוי המיותר הזה. תעבדו לפי תוכנית הכושר הכלכלי שלי, שאני המצאתי בדיוק בשביל זה. והנה, קחו ממני משהו בחינם, לא צריך לבוא איתי לליווי פרטי. שלב ראשון, תעשו שיקוף של המצב הקיים. זה השלב הראשון בתוכנית כושר כלכלי. לגלות איפה אתם נמצאים היום. יצא לכם פעם לנווט בווייז בלי שהוא יודע מאיפה שאתם מתחילים את הנסיעה? זה אותו הדבר בדיוק לגבי התקציב שלכם, לגבי התוכנית הכלכלית שלכם. אתם לא תוכלו לבנות תקציב יעיל אם הוא לא מציאותי, ואם הוא לא יהיה מציאותי אם אתם לא מסוגלים למפות את המצב הקיים שלכם. השלב השני הוא בניית תקציב. עכשיו, שאתם יודעים איפה אתם נמצאים ועל מה אתם מוציאים כספים, הגיע הזמן לבנות לכסף שלכם תוכנית כדי לנווט אותו למקומות שאתם רוצים. אני מבין שהמילה תקציב זה עושה בחילה להרבה מאוד אנשים, אף אחד לא אוהב להשתמש בתקציב, גם לא אני. זה כרוך בהרבה חישובים, הרבה ויתורים, ולכן אני אישית לא מאמין בשיטה הקלאסית של תקציבים. התקציב שלכם לא אמור להגביל אתכם, הוא אמור לעזור לכם לבזבז על הדברים שחשובים לכם. השלב השלישי הוא להגדיל את התזרים. לא משנה כמה אתם מרוויחים, תמיד טוב שיש יותר. השלב הזה בתוכנית כושר כלכלי מתמקד בהגדלת תזרים המזומנים נטו שלכם. אפשר להגדיל הכנסות, ואפשר גם לצמצם הוצאות, כי יש הרבה הוצאות שבכנות אפשר לצמצם אותם, והם עדיין ישפרו את רמת החיים שלנו, כמו עמלות בבנק, כפל ביטוחי, המנוי הזה לחדר כושר שאתם אף פעם לא הולכים אליו, ואתם באמת צריכים שיהיה לכם גם מנוי בדיסני, גם מנוי בנטפליקס וגם בסלקום TV. השלב הרביעי הוא תחסכו לקרן חירום. קרן חירום זה כמו מטריה ביטוחית שמגנה עליכם כשיורד החורף. ובדיוק כמו בטבע, גם בכלכלה יש 4 עונות. הדבר הכי מעצבן זה לפרוע את כל ההלוואות שלכם, רק כדי שיקרה מצב חירום שיכריח אתכם לקחת הלוואה מחדש. השלב החמישי הוא לפרוע את כל ההלוואות. זה השלב שבו אתם תתחילו לפרוע את ההלוואות שלכם ואת כל ההתחייבויות שלכם. ושלא יהיה לכם ספק, ההלוואות שלכם גונבות ממכם הרבה מאוד כוח כלכלי. לנסות להגשים את החלומות שלכם כשיש לכם הלוואות, זה כמו לנסות לטפס על הר כשאתם לובשים משקולות על הרגליים. כל עוד יש לכם הלוואות, אתם לא תרגישו שאתם במקום שאתם רוצים להיות בו. והדבר הכי טוב שאתם יכולים לעשות למען העתיד הכלכלי שלכם, זה לפרוע את כל ההלוואות שלכם, כדי שתוכלו להשקיע יותר ולצבור הון מהר יותר. תתחילו בלסדר את כל ההתחייבויות שלכם מהקטן לגדול, בלי קשר לגובה הריבית. אחר כך, כל חודש תפרעו פירעון מוקדם, אפילו אם זה פירעון חלקי של ההלוואה הכי קטנה. כשתסיימו איתה, יהיה לכם עכשיו אפילו עוד יותר כסף פנוי כדי לעשות את אותו הדבר עם ההלוואה הבאה הכי קטנה וכן הלאה. לכן קוראים לזה שיטת כדור השלג. ולמרות שרוב האנשים שרוצים להשקיע חושבים רק על התשואה הפוטנציאלית שהם מפסידים כשהם פורעים את ההלוואות שלהם פירעון מוקדם, במקום להשקיע את הכסף הזה, אני ישבתי וחישבתי, ממש מספרית, מה יותר משתלם כלכלית? האם עדיף קודם כל להתחיל להשקיע, או האם עדיף קודם כל לפרוע את ההלוואות? ומסתבר שלמרות שזה מרגיש שלפעמים שלא להשקיע יגרום לכם לאבד תשואה פוטנציאלית על ההשקעות שלכם, אם תפרעו את כל ההלוואות שלכם בשיטת כדור השלג, קודם אתם תוכלו להשקיע יותר ולהרוויח הרבה יותר.
ואני אמחיש לכם את הנקודה הזו על ידי זה שאני אבחן שתי מצבים. מצב אחד, בן אדם שמשקיע כשעדיין יש לו הלוואות. לפי נתוני בנק ישראל, סך הכל ההלוואות והמינוסים לא כולל משכנתאות של משקי הבית הממוצעים עומד על בערך 150,000 שקלים עם ריבית ממוצעת של 5.5%. בדרך כלל לוקח כ-20 שנים לפרוע את ההלוואות, אבל זה יכול לקחת גם עד 45 שנים, אז לדוגמה הזו אנחנו משתמשים ב-30 שנים. אם לוקח לכם 30 שנה לפרוע 150,000 שקלים בריבית של 5.5%, זה אומר החזר חודשי ממוצע של 860 שקלים בחודש, ושאתם תשלמו יותר מ-150,000 שקלים רק על ריביות, כלומר סך הכל תשלמו יותר מ-300,000 שקלים. אם תתחילו לפרוע את ההלוואות שלכם בגיל 27, אתם לא תסיימו עד גיל 57. ועכשיו בוא נגיד שבגיל 30 אתם מחליטים שאתם רוצים להתחיל להשקיע. והחלטתם שאתם הולכים להשקיע את אותו הסכום, 860 שקלים, כדי להגדיל את הכסף שיהיה לכם כשתגיעו לגיל פרישה, תוך כדי שאתם ממשיכים לפרוע את ההלוואה שלכם, 860 שקלים בחודש. בגיל 57, אחרי שתסיימו לפרוע את כל ההלוואות שלכם, אתם תוסיפו את הסכום החודשי ששילמתם על ההלוואות כל חודש, כדי להשקיע יותר. כלומר, מגיל 30 עד גיל 57, אתם תשקיעו 860 שקלים, והחל מגיל 57 ועד הפרישה, אתם תשקיעו 1,720 שקלים בחודש. כלומר, 860 שקלים שכבר השקעתם, ועוד 860 שקלים שהתפנו לכם, כי עכשיו אין לכם יותר הלוואות. אם ההשקעה שלכם מניבה תשואה שנתית של 10% בשנה, זה אומר שמגיל 30 ועד גיל 67 יהיה לכם 4.1 מיליון שקלים. כן, זה הרבה כסף, אבל עוד לא סיימנו לעשות חשבון. מצב 2. בן אדם שמשקיע רק אחרי שהוא פורע את כל ההלוואות שלו. אני אתחיל עם אותן הלוואות באותן ריביות, רק שבמקום להתחיל להשקיע בגיל 30, ניקח את 860 השקלים האלה שרצינו להשקיע, ונשתמש בהם כדי לפרוע את ההלוואות שלנו פירעון מוקדם. כל חודש פירעון חלקי של 860 שקלים. זה אומר שנסיים לפרוע את כל ההלוואות שלנו במלואן תוך 6.5 שנים. אני יודע, זה נשמע בלתי אפשרי, אבל אפשר לפרוע את ההלוואות אפילו עוד יותר מהר, אם תשתמשו בתקציב ותגדילו את ההכנסות שלכם, תוך כדי הקטנת ההוצאות שלכם, כמו שדיברנו עליהם בשלבים הקודמים. אני אישית ליוויתי משפחות שהצליחו לפרוע את כל ההלוואות שלהם תוך 2. אז אם נניח שכן, תשתמשו בכלים האלה, אפשר לקצר את התקופה הזאת לחצי. אז בגיל 33.5, אחרי שאין לכם יותר הלוואות, אתם מתחילים להשקיע 1,720 שקלים בחודש עד גיל פרישה. אז בגיל 33.5, אחרי שאין לכם יותר הלוואות, אתם עכשיו יכולים להשקיע 1,720 שקלים בחודש עד גיל פרישה. לפי אותה התשואה בדיוק של 10% בשנה, בגיל 67 יהיו לכם, תנסו לא ליפול, 6.2 מיליון שקלים. מדובר בהפרש של יותר מ-50% לעומת מצב א'. יש פה הפרש של 2.1 מיליון, וזה לא לוקח בחשבון העלאות שכר שמאפשרות לכם לפרוע אפילו עוד יותר מהר את ההשקעות שלכם ולהשקיע אפילו עוד יותר. זו הסיבה שבתוכנית כושר כלכלי השלב של לפרוע את כל ההלוואות שלכם הוא קודם לשלב של ההשקעות. ואם כבר התחלנו לדבר על השקעות, השלב השישי בתוכנית כושר כלכלי הוא סוף סוף להתחיל להשקיע. למה? כי בשלב הזה כבר אין לכם הלוואות, חוץ מאולי המשכנתה, ולכן זה השלב שבו אתם יכולים להתחיל להשקיע. דרך אגב, מי שרוצה יכול גם לפרוע את המשכנתה בשיטה הזו, וזה ממש משתלם. לא בטוח שתרצו לעשות את זה, אבל כן, זה אפשרי.
תזכרו שבסוף הכסף שלכם הוא כלי שבעזרתו אתם יכולים להשיג את הדברים שאתם רוצים. לנצח בכסף זה אומר לחיות חיים מלאים, מספקים, פעילים ומשמעותיים עכשיו שאתם יכולים לחיות את החיים שאתם רוצים, בלי להיכנס למינוסים וחובות ובלי לחיות בלחץ כלכלי תמידי. אז מתי תהפכו להיות מיליונרים? אתם תהפכו להיות מיליונרים כשהשווי שלכם, לא ההכנסות שלכם, השווי יגיע ל1,000,000 שקלים. אז אם יש לכם 300,000 שקלים בחסכונות והשקעות, ועוד 300,000 בחסכונות פנסיונים, ועוד 400,000 הון עצמי כלוא בין הקירות של הבית שלכם, ואין לכם עוד חובות והלוואות חוץ מהמשכנתה, אתם מיליונרים. לכו תחגגו במסעדה טובה או תצאו לחופש, מגיע לכם. זה אולי נשמע לכם כמו מטרה בלתי אפשרית, אבל אתם תתפלאו לגלות שרק שליש ממשקי הבית שנחשבים למיליונרים מרוויחים יותר מ-360,000 שקלים בשנה, שזה 30,000 שקלים בחודש לשני בני הזוג ביחד. תנו לזה לשקוע רגע. כמו שכבר ראיתם, כולם יכולים להפוך למיליונרים. צריך רק להשתמש בתקציב, לחסוך קצת כסף, לפרוע את החובות שלכם. באמת שלא במטרה לדחוף לאף אחד מוצרים, אבל הספר כסף איך לנצח את המשחק ילמד אתכם כלים פרקטיים של איך לעשות את זה. אני קראתי את הספר אבא עשיר אבא עני, הוא ספר מצוין, אבל הביקורת שלי על הספר תמיד הייתה שאין בו שום דבר פרקטי שאפשר לקחת וליישם. זה הבעיה שהספר כסף איך לנצח את המשחק פותר, וזה עובד אם אתם תעבדו. זה כבר עבד בשבילי, וזה עבד למאות משפחות לא פחות. אז תקראו את הספר כדי ללמוד איך אני עשיתי את זה, ואיך גם אתם יכולים. אם אתם מחפשים עוד ספרים מצוינים, אני ממליץ בחום על הספר האיש העשיר ביותר בבבל. לי אישית הוא שינה חיים. בכל מקרה, אז כבר ביססנו את זה שההכנסה שלכם זה הכסף שאתם מרוויחים מהעבודה, וכמה שאתם שווים זה הסכום של כל הנכסים מינוס סך הכל ההתחייבויות, ועכשיו אתם אמורים להיות מסוגלים לחשב את רמת הכושר הכלכלי שלכם. יכול להיות שאתם מרוויחים יפה, אבל אתם אולי חופרים לעצמכם בור כלכלי? אולי אתם מרוויחים משכורת ממוצעת, אבל אתם מבזבזים פחות ממה שאתם מרוויחים, ואתם בדרך הנכונה להפוך למיליונרים? תודה שהזנתם לכסף, איך לנצח את המשחק. אם אהבתם את הפרק הזה, אני אודה לכם אם תדרגו ותשתפו אותו, ואם אתם מעוניינים ללמוד יותר על חסכונות, פירעון הלוואות, השקעות והגדלת הכנסות, אני ממליץ בחום לקרוא את הספר שלי או לעשות את קורס ההשקעות שלי. אבל מה שלא תעשו, השלב הראשון בהשקעות הוא ניהול תקציב בצורה מסודרת ומבוקרת, כדי שיהיה לכם מה להשקיע, או לפחות יותר מה להשקיע. אחר כך שלב הבא זה שתהיה לכם קרן חירום כדי להבטיח שלא תצטרכו למשוך כספים מההשקעות שלכם אם יהיו ירידות, במקרה כשיהיה לכם מצב חירום, כשיתקלקל לכם המזגן בקיץ. אם אתם מרגישים שאתם לא לגמרי שם, החדשות הטובות הן שאתם מחזיקים בהגה. אתם יכולים לנווט את הדרך הכלכלית שלכם בצורה כזו שתוכלו גם ליהנות מהחיים וגם ליהנות מהפרישה שלכם. ואם אתם מרגישים שאולי זה גדול עליכם או שאתם לא יודעים מאיפה להתחיל, שווה לדעת שאני גם מלווה משפחות ועוזר להם להגיע מאפס לכושר כלכלי. כרגיל, כל הכישורים נמצאים בתיאור של הפרק.